ערב טוב. לפני שנתיים עשיתי מעבר קריירה ממחקר ופיתוח בהייטק, באקדמיה, למחקר ופיתוח באומנות. ובעצם היום הסטודיו שלי מכיל כלי עבודה לנגרות, לאלומיניום, אלקטרוניקה, מכונת תפירה, צבעים, וכמובן המחשב. אחד הפרויקטים הראשונים שעשיתי בסטודיו היה בשיתוף פעולה עם אסף תלמודי ויונתן רובין, והיה 18 דרבוקות. כל דרבוקה הייתה מחוברת לשתי זרועות רובוטיות שניגנו עליה, וכל הנגינה הייתה בזמן אמת מאייפד. אז תכף נראה את זה. בעצם עובד. הסיקוונסר שבנינו לאייפד שולט בעצם על כל אחד מהמקושים בנפרד, כך שזה שליטה על 36 ערוצים של מוזיקה בזמן אמת, וכל נקודה בסיקוונסר בעצם נוטט הקשה, כך שאפשר לייצר ביטים, לשמור אותם ולנגן אותם בזמן ההופעה אחר כך. את הפעם הראשונה שהצגנו את הפרויקט הזה, זה היה בביאנלה לאדריכלות בבת ים, שבה בעצם השתתפנו בחלק מפרויקט של רחוב אקולוגי שהפיקו בו חשמל מהשמש ומהרוח, ורצינו להדגים את השימוש בחשמל הזה באופן שיגרום לאנשים לעצור, להתעניין, להקשיב, להיות מעורבים. אז צילינו את הרובוטים על עמודי חשמל, והזמנו מוזיקאים שיבואו, יכתבו לעצמם את הביטים וינגנו ביחד איתנו. וריאציה נוספת על אותו פרויקט הוצגה במסיבה שהייתה בדרום תל אביב במפעל טקסטיל נטוש, ובה חיברתי את הרובוטים לפחים תעשייתיים. בזמן אמת הייתה הקשבה של המערכת למוזיקה, שנגיעה לדי-ג'יי, ובעצם הביטים נקבעו לפי המוזיקה, ואנשים הצלילו על התופים וככה קבעו איזה מהמקושים ינגנו. בפרויקט אחר עשיתי ויזואליזציה לסאונד באופן של פיזי, ובעצם הרעדתי קורנפלור ומים על רמקולים, כך שנוצרו מין מפלצות ויצורים לפי המוזיקה. במחאת האוהלים בקיץ האחרון עשיתי סדנה של מזגנים אישיים ניידים, ובה אנשים לקחו בעצם מבררים קטנים של מחשב, חיברו להם בטריה, חיברו את כל הדבר הזה לכוס עם קרח, ואוויר נכנס פנימה ויצא קריר. בתקופה שבה יש חשיפת יתר של מידע, כל אחד רושם את כל מה שעולה לו בראש בעצם בעולם הווירטואלי, רציתי לייצר איזושהי הדגשה של החשיפה הזאת ולאפשר לאנשים לכתוב סטטוסים על קירות פיזיים אמיתיים. ובניתי מדפסת של טושים, מבוססת סלולר, שבעצם כשמוליכים אותה על קיר, היא רושמת טקסטים. פה אני עושה צ'ק אין בסטודיו שלי. בעצם שולחים הודעת טקסט אל המדפסת. הטלפון הסלולרי שולט על המנועים שמעלים ומורידים את הטושים, ובתזמון מדויק אפשר לכתוב בעצם פונט למדפסת הזאת. כשמוליכים את זה על הקיר, אז נוצרים מין קווקווים. וזה ריקוד הטושים. יצאתי עם המדפסת גם לרחוב, ואם תסתובבו באזור דרום תל אביב, אז יכול להיות שתראו כל מיני טקסטים מקווקווים כאלה, לכאורה.
בפרויקט אחר רציתי לעשות ויזואליזציה גם פיזית של מידע דיגיטלי, ובניתי מדפסת גדולה שמזרימה צבעי אקרילי על קנבסים לפי מידע. במקרה הזה השתמשתי במידע מגוגל טרנדס, ובעצם הרצתי קוויריז על 4 מילים, כל מילה יוצגה בצבע אחר, ובכל נקודה הצבע הוזרם באופן יחסי לכמות החיפושים שעשו בזמן מסוים על המילה הזאת. בשלב הבא רציתי לקחת את הפרויקט הזה למקום דו-מימדי, ובשיתוף עם אסף תלמודי בנינו מדפסת דו-מימדית שמדפיסה אימג'ים אמיתיים על קנבס בטפטוף שלהם. הפרויקט הזה הוצג לא מזמן בצבע טרי במסיבת הפתיחה, ובו עשינו אינטראקציה עם מוזיקה. בעצם שלומי שבן ניגן על הפסנתר, הייתה הקשבה של הפסנתר, והמוזיקה בעצם קבעה לאן תלך המדפסת וכמה צבע יוזרם, כך ששלומי צייר ציורים באמצעות הפסנתר. תודה רבה.